בערוץ עכשיו 14 בדקו נתונים שארגון שוברים שתיקה פרסם על הרוגים פלסטינים מירי של צה"ל. אבל האם הנתונים הם של ארגון שוברים שתיקה? ארגון שוברים שתיקה מפרסם כי מאז מבצע שומר חומות נהרגו 75 פלסטינים מירי של חיילי צה"ל. מבדיקה שנעשתה על ידי ארגון עד כאן, מתגלה תמונה שונה ממה שמנסים להציג בשוברים שתיקה. כן, במהדורה של ערוץ עכשיו 14 מציגים לנו שארגון שוברים שתיקה פרסם נתונים, אבל מבדיקה של הנתונים עלתה תמונה שונה. לא ניכנס לנתונים, אלא רק למקור שלהם, כי בכתבה כינו אותם אמת מפוקפקת של ארגון שוברים שתיקה. האמת המפוקפקת של ארגון שוברים שתיקה שוב עולה מנתונים שמפרסמים על המאבק בטרור הערבי. בשבוע שעבר פרסם הארגון בדף הפייסבוק שלו פוסט, ולפיו נטען שמאז מבצע שומר החומות בחודש מאי האחרון נהרגו 75 פלסטינים. עצור! הנה, זה הפוסט של ארגון שוברים שתיקה שערוץ 14 נשען עליו בבואו לבחון את הנתונים. אבל רגע, מה כתוב פה למעלה? אלון בן דוד מסכם את בגידת התקשורת בשני משפטים. אתה יודע כמה פלסטינים נהרגו מאז מבצע שומר החומות? מאז מאי? 75. אלון בן דוד? אלון שלנו? אז הלכנו לפוסט המדובר של שוברים שתיקה. והנה, אכן, יש פה קטע וידאו של אלון בן דוד מחדשות 13. בואו נקשיב למה שיש לאלון לומר. אתה יודע כמה פלסטינים נהרגו ביהודה ושומרון מאז שומר החומות, מאז מאי? 75. 75. אנחנו לא מדווחים על זה כי זה לא מעניין את החברה הישראלית יהודית. כן. פרשן חדשות 13 הוא זה שפרסם את הנתון על 75 פלסטינים הרוגים בתוכנית 60 אילה חסון. שוברים שתיקה ציטטו אותו. לאחר מכן, הנתונים לא פורסמו על ידי שוברים שתיקה, כפי שטוענים בערוץ עכשיו 14. האמת המפוקפקת של ארגון שוברים שתיקה שוב עולה מנתונים שמפרסמים על המאבק בטרור הערבי. לא שוברים שתיקה מפרסמים. אלון בן דוד מפרסם. עליו, טוב, מידע אישי, עליו קשה מאוד לכעוס.